כן, תיזהר בדרך בחזרה הביתה. הערב בחדשות 20, 4 ימים לפני שהולך... מה זה? יש לנו פה תקלה, קבינט הקורונה דן במגבלות בשעה זו. בסביבת ראש הממשלה מדברים על כך שיכול להיות שנצא מהסגר באופן מדורג בעוד כחודש. התקיפה האלימה של אנשי ערוץ 20 אתמול בכיכר הבימה, היום השידורים ממשיכים שם תחת אבטחה משטרתית כבדה. הטרגדיה הקשה של משפחת שמקה ממושב אחיסמך, האב אליהו בן 77 נפטר מקורונה, בתוך 3 שבועות גם 2 בניו בשנות ה-50 לחייהם, ללא כל מחלות רקע נדבקו ונפטרו, אחותם תהיה איתנו בהמשך. וגם הרבנית מרים לוינגר ממחדשות היישוב היהודי בחברון הובאה למנוחות אתמול בעיר האבות, ביתה אתיה זר תהיה איתנו. חדשות 20 מתחילים. ערב טוב, אנחנו פותחים במאבק בקורונה. על פי התחזיות, ישראל עלולה לחצות את רף 100 חולים קשים בשבוע הבא. הלל ביטון רוזן, שלום לך. שלום שרה, 1,000 חולים. 1,000 חולים, חולים קשים. אוקיי, 1,000 חולים קשים, שיא שנשבר מדי יום כמעט. כן, כן, אז לצערנו הרב אנחנו מדברים הערב על 821 חולים קשים, 212 מתוכם מונשמים ומוגדרים במצב קריטי, 1,552 נפטרים, 29 ביממה האחרונה, ונתון שחשוב לשים אליו לב, אתמול התגלו במדינת ישראל 4,972 מאומתים לנגיף, והיום רק מחצות, מהבוקר, אנחנו מדברים על 5,443 אנשים שהתגלו כחיובים לנגיף. וזאת כאשר מספר הבדיקות עולה או יורד. יפה. אז באמת ב5 ימים האחרונים היה יחסית מספר נמוך של בדיקות, והיום מהבוקר, ביממה שחלפה, באמת בוצעו 40,000 בדיקות, ולהערכתי עד לסיום היום אנחנו כבר כן נגיע למספר תוצאות בדיקות שהתרגלנו לראות בשבוע שעבר, שעמדו סביב ה50-60 אלף. קבינט הקורונה מתכנס בשעה זו, כשעל הפרק עומד מה, יציאה מדורגת מהסגר הזה בעוד כחודש? כן, אז ציטוט של ראש הממשלה, חודש כנראה זה לא יהיה. מדברים אולי לאחר חג הסוכות על חזרה של המגזר העסקי, כל מי שלא מתעסק בקבלת קהל. ראש הממשלה אומר בקבינט הקורונה, אנחנו צריכים להיות ערוכים לחזרה מלאה לשגרה שתיקח לפחות חצי שנה ואולי גם שנה. זאת בשורה אולי פחות בשמחת לכל מי שעסוק בתחום הבילויים, חיי לילה, הסעדה. כל מי שמחכה לצאת כבר מהסגר הזה. כל מי שמחכה לחזור וליהנות, פעם זה ייקח זמן. מדינת ישראל מבינה שמה שקרה לאחר הגל הראשון בשום צורה לא יכול לקרות כרגע בגל השני. בוא נדבר על האכיפה. יש נחישות של המשטרה לאכוף גם במגזר החרדי סביב החגים, גם את המפגינים שממשיכים להסתובב ברחובות ואנחנו רואים ממש מפרים את הסגר? נכון, אז יש באמת נחישות מאוד גדולה של שוטרי משטרת ישראל, שלצערנו הרב נתקלו היום באיזושהי דיסאינפורמציה. מצד אחד ועדת השרים וגם הכנסת מחליטה להחמיר את ההנחיות בכל מה שקשור להתקהלות, אבל היועץ המשפטי לממשלה, אני מניח שאחר מכן תרחיבו על כך, בעצם מביא הוראה שונה, וזה מה שמוביל בין היתר את שוטרי משטרת ישראל, למשל, לעבור ככל הנראה לאכיפה בדרכים באמצעות אופנועים ולא באמצעות מחסומים, מה שגורם לאיזשהו כעס ציבורי, שחשוב לשאול בכל רם מדוע יש כעס ציבורי, מדוע יש פקקי תנועה, אם באמת מדינת ישראל אמורה להיות בסגר מהודק, או שמא היא לא נמצאת בסגר כזה. משה בר סימנטוב, הפרויקטור הקודם בעצם בדרך לחזור? כן, אז משה בר סימנטוב, מנכ"ל משרד הבריאות לשעבר, חשוב לציין, הוא לא איש רפואי, אבל הוא איש שהצליח לקנות את אמונו של ראש ממשלת ישראל. ככל הנראה, נתניהו מאוד ירצה לראות אותו שב ונלחם בעצם בנגיף הקורונה. לא מתפקיד מנכ"ל משרד הבריאות, אלא כמו שהוא עשה בעצם, למה אמרתי פרויקטור, הוא באמת ריכז את זה באופן, מי שיגיד ריכוזי מדי,
מצוין, אני חושב שהוא תכלל את זה. ההתמודדות שלו עם הגל הראשון הייתה פשוטה יותר מהגל השני, אבל כמובן מעמדו של פרופסור לוי כמנכ"ל משרד הבריאות הוא יציב. מי שמעמדו פחות יציב זה פרופסור רוני גמזו, שחשוב לציין, כשל באופן מוחלט לדעתי בניהול משבר הקורונה מאז שהוא קיבל את תפקידו. בחודש נובמבר, כך או כך, הוא צפוי לחזור לניהול בית החולים איכילוב. הוא טוען שלא נתנו לו כלים, הוא טוען שלא קיבלו את ההצעות שלו. מצד שני, שהוא קיבל את התפקיד, הוא אמר שאם לא ייתנו לו, אז הוא יקום והלך, והוא לא קם והלך, אז כנראה שכן נתנו לו. בסופו של דבר, גם מודל הקפסולות... נתנו לו גם מודל הרמזור שלו תפקד מראשון בספטמבר. ממה שאני יודע, מודל הרמזור שלו, עד שהוא נכנס, הוא הפך כבר ללא רלוונטי, והוא העיד על זה בעצמו. וגם כמובן בזמנו מנכ״ל משרד הבריאות אמר שכל מודל הרמזור פשוט כבר לא רלוונטי, מהסיבה הפשוטה שהיו בזמנו במדינת ישראל מעל 80 ערים אדומות. בכל אופן, ככל הנראה, הבא בתור יהיה אולי משה בר סימנטוב, שטוען היום באופן רשמי, לא קיבלתי כל הצעה קונקרטית נכון לשעה זו. הלל, תודה רבה. בשמחה. אתמול במהלך שידור התוכנית הפטריוטים כאן בערוץ 20 הותקפו באלימות אנשי ערוץ 20 בידי עשרות אנרכיסטים נושאי דגלים שחורים. היום הרבה מאוד תגובות כנגד המתקפה הפרועה הזו. גם נשיא המדינה ראובן ריבלין גינה את האלימות וצייץ, אף עיתונאי לא צריך להידרש להבטחה בעודו מבצע את תפקידו, תהיינה עמדותיו אשר תהיינה. ככה נשיא ריבלין, ואנחנו הכנו לכם כמה תמונות כדי שתשפטו בעצמכם. הנה. שלום בועז גולן, איש ערוץ 20 ו-0404, היית שם אתמול, תתאר לי מנקודת מבטך מה היה שם. טוב, תראי, חבורה של אנרכיסטים אלימים שרצה לה לתוך עמדת השידור. אני הגעתי כחצי שעה לפני תחילת התוכנית שלי, שהיא אמורה תמיד להתחיל ב-10 בלילה, ונכנסתי לתוך התוכנית הפטריוטים. אני רואה שם פשוט את ההמון הזה, כמה עשרות שרצים ממש לתוך העמדה במטרה להפריע לשידור, ובתוך שניות, המולה רבה, אני רואה איך לוקחים את המיקרופון מהיד של עידית, באלימות, צריך לומר, תוך כללות באמת שר הקשות, שלא נעים אפילו לחזור עליהן בשידור, ובהחלט אלימות שכוללת מכות, אגרופים שחטפנו לבטן, והמפיק שלנו שהופל לרצפה, ואגב, גם שוטרי משטרת ישראל שהגיעו למקום, גם הם חטפו מכות. מה אתה מרגיש יום אחרי? מה אתה חושב? תראה, אני לא מופתע. בוא נאמר כך. אני לא מופתע מכל האירוע הזה. זה היה צפוי. יש גם מסביב גם נבחרי ציבור שמלבים את העניין הזה. גם כל מי שדוחף למחאות האלה בזמן הקורונה, לראות שזה הדבר החשוב ביותר לעשות עכשיו. ושצריך לתת, ושאפשר להתפרע, ושאפשר גם... כן, אז, אבל לא אנחנו, חייבים לעשות הבדל. יש את ההפגנות שאפשר להתווכח איתם על בכלל העובדה שמפגינים כשיש סגר, אבל פה נחצה קו, אני חושבת, מאוד מאוד חמור, ואתם הייתם שם תחת האגרופים ותחת הכללות, ואני שואלת את עצמי, האם זה... מתוכנן, האם זה יצא משליטה, מה היה שם? מתוכנן לחלוטין, אין ספק שזה מתוכנן, לא מתתן לך גם תיאור קטן להבין עד כמה זה מתוכנן, אבל צריך לומר, זאת לא הייתה אתמול ההפגנה, ההפגנה הייתה ברחוב סמוך, הם החליטו להגיע לערוץ 20, זו כבר הייתה הפרת סגר, כי בסגר ההפגנה הזאת הייתה מותרת. בכללים, הנחיות, אני לא מדבר על זה כרגע, איך זה בוצע, אבל כשהגיעו אלינו זה כבר לא הייתה ההפגנה, זאת הייתה הפרת סגר, של אנרכיסטים שמשתוללים. ועכשיו לשאלה שלך, לנושא המתוכנן, בוודאות שזה מתוכנן, כי אני אומר לך, ואני אוהב להסתכל תמיד על הפרטים הקטנים, כדי להבין באמת מה עומד מאחורי הדברים. כן. במהלך הדחיפות והמכות, הם כל הזמן דאגו לתת לנו בעיטות ברגליים. ברגליים, לא בגובה, שלא יזהו את זה בצילומים. ואת מבינה מזה שזה מתוכנן.
מתוכנן. את רואה איך שמתקרבים אלינו? צלמים קבועים עם המצלמות עלינו. Mm-hmm. רואים את כל הסדר, את כל הסידור, וברור שמי שהגיע עם מצלמות מיידית לתוך האולפן הזה של ערוץ 20 שנמצא בחיקה רבימה, בא כדי להתפרע, להפריע ובצורה מתוכננת. כן, מתקיפים אותך משמאל עכשיו שאתה ליבית את האלימות שם. לא, בסדר, את יודעת, קודם כל לא כל כך מעניין אותי מה אומרים משמאל, אבל אני חייב לומר לך שיש לי אס-אמסים מעיתונאים מוכרים בשמאל, שכותבים כל הכבוד, תשמור על עצמך, אסור שזה יקרה, שהם שולחים הודעות, חבל שהם רק לא מצייצים גם את ההודעות האלה ברשת הטוויטר, אבל זה לא העניין, זה פחות מטריד אותי בנושא הזה. התחיל הלאום אתמול עם הסרטון הזה, את יודעת, סרטון הנגיחה לכאורה, שזה הגנה עצמית על מה שאני חטפתי אגרוף משיריד את הסרטון הזה טיפה אחורה, ואנחנו פעלנו באמת, באמת באיפוק, יחד עם השוטרים, ושרה חייבים לומר פה מילה תודה גדולה לשוטרי משטרת ישראל, כי מה שהם עוברים, כן. ואומנם הייתי בתוך האירוע הזה כמותקף, אבל גם כעיתונאי שמקשיב ושומע, אומרים לשוטרים שם, מול הפנים שלהם, בפרצוף, נאצים, שוטרים מסריחים, תעופו מהמדינה שלנו, כל מיני אמירות, באמת, שפו לשוטרי משטרת ישראל שמצליחים, מצליחים להכיל את האירועים האלה, צריך הכנה מאוד גדולה בשביל זה, כי לא קל לעמוד בסיטואציה, והם עוברים את זה כמעט כל יום. אני מניחה שהם ניסו להשיג משהו עם האלימות הזאת, מה אתה רוצה להגיד למי שמנסה להשיג הישגים פוליטיים באלימות? תראה, אני לא מנסה לומר כלום, כי אני חייב לומר, זה לא בצורה מזלזלת, הקומץ הזה לא מטריד אותי, זה קומץ שלא מייצג את משטרת ישראל, את ממשלת ישראל, גם הוא גם לא מייצג את אזרחי מדינת ישראל, בטח את לא את הרוב המוחלט, ולכן השיח הזה עם הקומץ לטעמי מיותר, זה אנשים שחלקם, לפחות מי שתקף אותי, אחד מהם היה עם ריח חריף של אלכוהול, לא יודע כמה אנשים האלה באמת מעניין אותם מה שקורה כאן, כן. אלא לטעמי מעניין אותם להפוך את המדינה, אין לי רצון לשיח ולנהל כן. איתם שיח, זה משטרת ישראל צריכה לנהל איתם שיח, מאחורי סורג ובריח. בועז גולן, תודה רבה. תודה. ומצטרף אלינו עכשיו יוסי פוקס, הפרשן המשפטי של ערוץ 20, שלום. שלום, ערב טוב. אז בינתיים התקנות שיאפשרו אכיפת ההפגנות האלה בזמן סגר עוד לא נכנסו לתוקף, מה שמאפשר איזשהו ניצול של הרגע האחרון לעשות עוד הפגנות. מי שלא אפשר את התקנות האלה עד עכשיו זה היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט. כן, זה מספר שבועות. הממשלה רוצה פשוט לקיים את אותה הגבלה שקיימת על יתר זכויות היסוד של תנועה ופולחן גם במחאה ובהפגנות. ובכל פעם בזה טוענה אחרת, מנדלבליט מסבך את המצב, הממשלה לא יכולה, לא תקנות שעת חירום, צריך חקיקה ראשית וכולי וכולי, ואי אפשר שלא בזמן סגר, אחרי כל הסיפור הזה, עד שעבר החוק בכנסת, צריך לתקן מכוחן תקנות, והתקנות ייכנסו לתוקפן רק מחר. אז לכן, בסוף העיכוב במקו היה באחריות מלאה של מנדלבליט. כן, בואו נמשיך עוד רגע למנדלבליט, נותן רעיון לעיתון במשפחה, עם כמה ציטוטים והקלטות מאוד מעניינות. כן. קודם כל, לפני שניכנס לדברים עצמם, יש לך איזושהי תובנה לגבי הבחירה של הבמה להתראיין דווקא לעיתון הזה? אולי בגלל שזה ציבור חרדי, הוא רוצה להעביר איזשהו, בזה פחות מומחה, אני יכול לומר דבר אחד, עצם הרעיון שהוא מקיים, ובו הוא מתייחס לטענות שיש לנתניהו במשפט שלו, זה בגדר שיבוש הליכי משפט, ואמרו את זה גם פרקליטי נתניהו, הוא התובע במשפט, צריך להבין את זה. תובע במשפט לא יכול לנהל את התיק הפלילי מעל גבי העיתונות, בטח לא כשמדובר בראש ממשלה. אז לכן בעניין הזה, לכל הדעות, זה פשוט לא תקין. או כמו שהתבטא השופטת נאור, אם אינני טועה, שבמשפט הזה הוא לא רק של נתניהו, הוא גם של מנדלבליט. הוא בהחלט, אני חושב אגב, תכף נאמר את זה, שהוא הולך ומסתבך כל הזמן. נתחיל בזה שהוא עלה עוד פעם באותו רעיון. העלה את אותה המצאה משפטית של מנדלבליט, משל יש מצב שאנחנו נתגלגל לנבצרות. כן. הוא מתכוון לומר שיש מצב שבו הפקיד הבכיר מנדלבליט יודיע שראש הממשלה במצב של נבצרות, צריך להבין במילה אחת, אין שום בסיס בחוק ובפסיקה למושג כזה. חוק יסוד הממשלה מאפשר רק מצב של נבצרות מוחלטת או רפואית, כמו שהיה עם אריאל שרון, או שסובייקטיבית ראש הממשלה אומר איני יכול, אין מושג, ואגב, זה לא קיים באף מדינה בעולם, גם לא כאן. אני אומר יתרה מכך, גם הוא יודע את זה. היועץ המשפטי לממשלה בעצם מאיים, מהלך אימים פה על נתניהו,
ורומז לו, כדאי לך לחתום על אותו הסכם ניגוד עניינים, אחרת אני יודע שאתה בנבצרות. למה הדבר הזה כל כך חשוב לאותו ניגוד עניינים? והוא אומר את זה ברעיון. הוא אומר, כן צריכים את האמירה שהוא לא עוסק למשל במינוי במערכת אכיפת החוק. החשש הגדול ביותר של מנדלבליט זה מי ימונה לפרקליט המדינה הקבוע, ואני אומר מדוע. משום שאותו פרקליט הוא זה שיקבע האם מנדלבליט יוכל להגיע לבית משפט העליון או לא. משום שהוא זה שיצטרך לסווג את התיק שלו במשטרה מחוסר אשמה או חוסר ראיות. זאת אומרת, הוא בניגוד עניינים זועק לשמיים, וזה רק מטעם זה בלבד שהוא מונע את הדבר הזה. כאמור, אין נבצרות כזו. דבר נוסף... זה הדבר האחרון? דבר נוסף, הוא בעצם אומר שאם היה מדובר רק בשתיים וחצי כתבות בוואלה או בסיגרים, הוא אומר סיגריות, לא משנה, הוא לא היה מגיע, זה לא הסיפור. אגב, צריך להבין שתיק 4,000 ותיק 1,000, בזה מדובר. זה העניין. זאת אומרת, הוא בעצם אומר, אני לא ברור מדוע מגיש כתבי אישום, לגבי תיק 2,000, שהוא בא ואומר, זה הסיפור, השיחות של מוזס ונתניהו, צריך להבין שאם זה הסיפור, אז צריך להעמיד לדין 43 חברי כנסת שהצביעו בעד סגירת ישראל היום וקיבלו כותרות מפנקות בידיעות אחרונות. כן, הוא ממש נפל מהכיסא כשהוא שמע שנתניהו יושב עם נוני מוזס. אוקיי, הדברים מפורסמים בעיתון במשפחה, אנחנו שומעים הרבה מאוד תגובות, בעיקר מהליכוד, שתוקפות את מנדלבליט על הרעיון הזה ועל הדברים. עורך דין יוסי פוקס, תודה רבה. אנחנו עכשיו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. עכשיו לטרגדיה הקשה במושב אחיסמך. נגיף הקורונה גבה את חייהם של שלושה בני משפחה אחת בתוך שלושה שבועות בלבד. האב אליהו שמקה בן ה-77, ממייסדי המושב, רפתן וחקלאי, חלה ונפטר. בניו שחלו גם הם, רחמים בן ה-58 ואברהם בן ה-53, נפטרו בזה אחר זה, כשהמשפחה עוד נמצאת בשבעה. מצטרפת אלינו אחותם של רחמים ואבי והבת של אליהו, גלית שמקה. שלום. שלום, שרה. כל אובדן הוא קשה לעיכול, ואני מניחה שבפעם השלישית זה פשוט בלתי נתפס. כן, ממש כך. את יודעת איך הם נדבקו, הסבירו לכם איך זה יידרדר, למה זה קרה? אבא שלי, בעיקרון, מאז שהתחיל כל הבלגן של הקורונה, מאחר והוא סובל מבעיית ראות כרונית, הוא פשוט נמנע מלצאת מהבית, הוא היה נוהג ללכת לבית הכנסת, וגם את זה הוא נמנע. הוא לא הלך חצי שנה, הוא היה ממש כמה שפחות נמנע מלצאת, לא יצא מהבית. כן. כשהגיעה תקופת סליחות, זה קצת העיק עליו, והוא פשוט רצה קצת ללכת... להתפלל. ומסתבר שכנראה שהיו שם שני בחורים שעדיין לא ידעו בדיוק שהם מאומתים. וככה התחילה השרשרת. אחי שהוא שליח ציבור שם נדבק. אבא שלי, האחיין שלי. ועוד מספר מתפללים. כן, קשה מאוד. את יודעת, יש הרבה משפחות שיש בהן... לא עלינו כמה חולים, כמה בני משפחה, אבל המקרה הזה גבה מחיר כל כך קשה. הוא פשוט נורא, יש איזשהו הסבר רפואי? למה שלושתם בעצם קיבלו את זה כל כך קשה? בינתיים אין שום הסבר רפואי. אם היה לנו חשש יותר, זה היה לחייו, חשש לחייו של אבא שלי, זכרונו לברכה. מאחר והיה לו בעיות בחלות רקע. אבל לגבי האחים שלי, זה מדובר באנשים צעירים, אנשים בריאים, חזקים, עובדים. זה לא היה אפילו במחשבה שלנו שהם לא ייצאו מזה. כן. חיכינו פשוט שיקבלו את הטיפול וייצאו מזה. כן. אבל לצערנו לא, זה לא מה שקרה. כן. הסבירו לכם למה זה יידרדר, או שיש משהו שאת חושבת שבדיעבד... עשו יותר טוב בטיפול או פחות טוב? תראי, אני מאמינה, אני באה מבית דתי. יכולים להיות הרבה שאלות בכל מיני, על כל מיני הסברים.
אבל שורה אחרונה זה רצון השם. וכמובן, כמובן, אנחנו עשינו את ההשתדלות שלנו. לא מדובר באנשים שיוצאים ומבלים, כן. אנשי עבודה, מקסימום בית הכנסת, פה ושם. לא היה שום סיבה מוצדקת שבאמת יפקוד אותנו האסון הזה. ברור. ועם כל ההימנעות וההשתדלות, בכל זאת זה קרה. כן, כן. הרבה הסבר אין לי לזה, כאילו... כן. עוד פעם. עשינו את ההשתדלות שלנו. כן, כן. זה תפס אותנו במקום הכי בטוח, בוא נאמר שזה בית הכנסת, וזה היה סליחות בשעות ממש שעות 3:30 של 3:30 בבוקר. אנשים שמרו על הכללים. כן. אני גם הייתי משתתפת בסליחות, וראיתי שאבא שלי אכן ניסה מסכה. ושומר כן, על הכללים. כן. מה אומרים לילדים? מה אומרים לנכדים? נקלענו למצב שלא... מאוד מאוד קשה. כשאבא שלי נפטר, נאלצנו פשוט גם לשבת שבעה בנפרד. אחותי, אחת האחיות שלי, אחותי שהיא בבית, גם כן הייתה צריכה להתאשפז, כי היא גם נדבקה. וממש ישבתי שבעה בבית לבד, אני ואחי. ולא היה מצב גם כן, ביקשנו גם שלא יבואו, כי המצב היה מאוד רגיש, פחדנו שמישהו ידבק. ואין, גם מי שניחם אותי, ביקשתי שיתפלל לשלום האחים שלי. לא חשבנו, לא היה לנו זמן לחשוב גם על הפטירה של אבא. וואו. וכשהאחי הגדול נפטר, זה פשוט חזר על עצמו. אז ישבנו שבעה, אבל דאגנו לאחי השני. כן. לצערנו, עכשיו אנחנו יושבים כולנו ביחד. כן. וכן, מתאבלים על שלושתם. שלושתם ביחד. כן. היינו ממש במצב של מתח שלא יכולנו לחשוב על מי שנפטר. כן, זה באמת מזעזע. גלית, אני רוצה לשאול אותך, מה את רוצה להגיד לאזרחי מדינת ישראל או למי שמזלזל בהנחיות? אני רוצה להעביר את המסר לכל אזרחי ישראל שלא יזלזלו בהנחיות, שיקפידו על מסכות, שיקפידו על היגיינה, של שמירת מרחק, שבאמת, להימנע מהתקהלויות, זה לא שפעת, זו מחלה קשה. זה דבר שבאמת, האחים שלי היו אנשים בריאים, אנשים חזקים. כן. צעירים. לא הייתה שום סיבה שאני יכולה להגיד, אוקיי, זה תקף אותם וזה כן. מוצדק כן. שזה יקרה ככה. כן. פשוט מאוד, זה תוקף תינוקות. כן. הבנתי שזה תקף גם תינוקות בני חודש. זה תוקף כל אדם. אין פה לא צדיק ולא חילוני, לא גיל. אין פה ערובה לשום דבר. כן. פשוט שישמרו. כן, אני מאוד מאוד מודה לך על השיחה הזאת. מן השמיים תנוחמו. תודה, אמן. תודה. תודה. אנחנו עכשיו לעניין אחר. צבא ארצות הברית קיבל לראשונה סוללת כיפת ברזל שפותחה על ידי חברת רפאל. זאת במסגרת הסכם בין המשרד כאן בישראל למשרד ההגנה האמריקני. איתנו קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון. שלום לך. שלום שרה, ערב טוב. אז קצת קשה להתעלם מרעש הרקע שיש לך. אתה נמצא כעת בחיקר הבימה, ואני מבינה שההפגנה שם סביב עמדת השידור שלנו נמשכת. כן, הפעם המשטרה והיסם כאן שעושה עבודה מצוינת גידרו אותנו כמו בתוך כלוב, אבל בצורה יפה מאוד, כאשר כל המפגינים נמצאים כאן מאחורינו בחיקר הבימה, וכל הכל עבוד לכוחות משמר הגבול ומגב והיסם שנמצאים פה. אפילו אותי, כשרציתי להיכנס, הם בדקו ותשאלו את כל אחד. אז בסופו של דבר אנחנו משדרים, עם ישראל ימשיך לשדר ועם ישראל חי עם ערוץ 20, שיהיה בכוחו הראשון מבין כל התחנות שעומדות בפרץ. לא נתקפלנו ונשארנו לעמוד בהבימה.
ובמקביל למה שאמרת בצורה נכונה, היסטוריה, אי אפשר לקרוא לזה משהו אחר. לא פחות מהסכם השלום אמר לי מישהו אחר הצהריים. תשמעי, ב-2011, כאשר הגו את כל רעיון כיפת ברזל, ארצות הברית היא זו שדחפה שיקנו אותה את הרכיבים שלה, את הציוד שלה, את המערכת שלה, והנה היום, אחרי 9 שנים, ארצות הברית הגדולה, עם כל הצבא שלה, קונה ומקבלת הבוקר הזה מערכת ראשונה של כיפת ברזל עם כל התוספות שלה, ובעוד שבועיים מערכת נוספת, 2 מערכות בתוך שבועיים למדינה ולצבא החזק ביותר בעולם, בהחלט היסטוריה. מעניין. ועוד היסטוריה מעניינת, קשורה ליום הכיפורים, אוגדה 319 חוזרת לעצמה. נכון, זאת האוגדה הראשונה בצהל. עוד ב-48 לחמה בקרבות אבו הגלה, לאחר מכן אריאל שרון פיקד עליה. בשנת 67, מלחמת יום הכיפורים, היה זה מוסה פלד, האלוף מוסה פלד, שלקח את הפיקוד, הוא זה שלמעשה הפך את כל המלחמה על פיה, את כל הקערה על פיה, בדרום רמת הגולן, עם כל היכולות של החטיבה הזאת בתחילה, והאוגדה הזאת, לאחר מכן, ושינה אותה לחלוטין. והיום זאת אוגדה שנמצאת בפיקוד הצפון, שיירת לפיקוד הצפון. שוחחתי בשבוע שעבר עם תת-אלוף גל שוחמי, מפקד האוגדה הזאת, והוא מדבר איתי בצורה מפורשת על הדברים שדיבר עליהם אתמול נתניהו. בלי לחשוב ובלי להתבלבל, הוא מיישיר מבטו למצלמה, ואומר בצורה הברורה והנכונה ביותר, אנחנו מוכנים למלחמה בלבנון, אנחנו נעשה הכל. באשר לשאלה שלי, למה אנחנו לוקח להם 50 ימים להתארגן, אומר לנו אלוף משנה, תת-אלוף שוחמי, אנחנו נעשה את הכל בדרך שלנו. קובי פינקלר, תודה רבה שהיית איתנו. תודה, לילה טוב. ובהמשך למה ליחסים שלנו עם ארצות הברית, נשיא ארצות הברית טראמפ וסגן הנשיא לשעבר ג'ו ביידן התייצבו לאימות 5 שבועות לפני הבחירות לנשיאות. במהלך האימות היו חילופי מעלומות מילוליות והאשמות הדדיות. הנה סיכום מהאימות אמש בקליבלנד. זה היה צפוי להיות עימות סוער, אבל לא עד כדי כך סוער ובוטה. קרב של חילופי מעלומות מילוליות בוטות של שני המועמדים לנשיאות. מנחה האימות קריס וואלס הצליח בקושי רב להשתלט על המתמודדים. President, I'm the moderator of this debate, and I would like you to let me ask my question, and then you can answer your question. Well, first of all, I guess I'm debating you, not him, but that's okay. I'm not surprised. Stand up. No, the answer to the question is no. Ukraine. No, sir. With $1 billion, if you don't get rid of that, is absolutely not true. You're doing it. You're going to have true. Gentlemen. במהלך האימות הלילה בקליבלנד, טראמפ היה דומיננטי, הגיב מהר, וקטע את יריבו בלי הפסקה בחוצפה אופיינית לו, נשמע נחוש ונחרץ בדעותיו, ובדרך כלל בוטה מאוד. Why didn't you do it over the last 25 years? Because you are president. Because you aren't president screwing things up. You were a senator, and you're by the way, you're the worst president America has ever had. Hey, come Joe, on. Let me just tell you, Joe, I've done more in 47 months. I've done more than you've done in 47 years, Joe. We've done things that you never even thought of doing, okay, including gentlemen, fixing the broken military that you gave me. Mr. President, 2 minutes. So when I listened to Joe talking about a transition, there's been no transition from when I won. I won that election, and if you look at crooked Hillary Clinton, if you look at all of the different people, there was no transition because they came after me trying to do a coup. Will you urge your supporters to stay calm during this extended period, not to engage in any civil unrest? And will you pledge tonight that you will not declare victory until the election has been independently certified? I hope it's going to be a fair election. If it's a fair election, I am 100% on board. But if I see tens of thousands of ballots being manipulated, I can't go along with that. The fact is, I will accept it, and he will too. You know why? Because once the winner is declared after all the ballots are counted, all the votes are counted, that'll be the end of it. That'll be the end of it. And if it's me, in fact, fine. If it's not me, I'll support the outcome. ביידן התכונן היטב, כך נראה, אולם לא היה חד, לעתים קצת מאוסס, נגרר אחרי יריבו. נדמה שגם הוא הופתע מהמעלומות שהטיח בו טראמפ גם במישור האישי. Your son goes in and he takes out billions of dollars, takes out billions of dollars to manage, he makes millions of dollars. And also, simply while we're at true. It, why is it, just out of curiosity,
The mayor of Moscow's wife gave your son $3.5 million. What did he do to deserve it? What did he do with Burisma to deserve $183,000? None of that is true. Let him answer. I did my job, and I did it very well. Oh, really? I did it honorably. I'd like to know who they are. Well, I'll give you the list of the people who tested. No, no, go ahead, sir. Sure, you've already fired most of them because they did a good job. Some people don't do a good job. Well, here's with you, go ahead. Wait a minute. You get the final word, Mr. Well, it's hard to get any word in with this clown. Excuse me. Hey, let me just say to you. No. I'm Mr. President. $3.5 million, Joe. That's such a Mr. President. Every single one of them lost. This is not about my family or his family. It's about your family, the American people. He doesn't. That's not true. It doesn't want to talk about what you need. You, the American people. The fact is that everything he's saying so far is simply a lie. I'm not here to call out his lies. Everybody knows he's a liar. But you I just want to make sure. Joe, you're the liar. I want to make sure. You graduated last in your class, not first in your class. I want to make sure. Mr. President, can you let him finish, sir? No, he doesn't know how to do that. 90 דקות נמשכו חילופי הדברים. עימות חריג באופיו שיזכר היטב בתודעה של האמריקנים. כל צד טוען לניצחון. ביידן אולי לא הפסיד ממש. אבל אפשר לומר שבקושי שרד את ההתקדשות, וטראמפ, כמו טראמפ, משוכנע שהצליח להביס את יריבו בנוקאוט. I would say almost everything I see is from the left wing, not from the right wing. So what are you saying? I'm willing to do anything. I want to see peace. Then do it, sir. Say it. Do you want to call him? What do you want to call him? Give me a name. White supremacist and right wing. Who would you like me to condemn? White supremacist and right wing. Proud Boys, stand back and stand by, but I'll tell you what. Somebody's got to do something about Antifa and the left, because this is not a right-wing problem. This is a left-wing. FBI director this said is a left-wing problem. White supremacist. What's he do? He just pours gasoline in the fire. התגובות לעימות בארצות הברית היו נסערות, ובין השאר הגדירו את מה שקרה הלילה בקליבלנד, בושה, אלבון לדמוקרטיה, אובדן שליטה, והיו שטענו שמדובר בעימות המכוער והבוטה בהיסטוריה של ארצות הברית. And I think what we saw tonight was messy, sloppy, kind of uncomfortable to watch, but it was a draw. I suspect that if you were an independent voter, you would just be frustrated with the process and think, this is no good. This is exactly what I don't like about politics right now. עד נובמבר צפויים עוד שני עימותים בין השניים, ויש מי שמציע לטראמפ ולביידן לוותר עליהם נוכח מה שהתרחש הלילה בעימות הראשון בקליבלנד. טוב, מעניין אם יהיה מי שיוותר על הבחירות באופן כללי שם בארצות הברית אחרי הדברים האלה. אנחנו עכשיו לצרות שלנו, האבטלה שהנתונים כל הזמן עולים, ארץ צדוק פרשננו לענייני כלכלה, שלום. כן, שר, הערב טוב, הנתונים עולים, עברנו את ה-900 אלף דורשי עבודה נקרא לזה, כי חלקם כמובן רובם, האמת בחל"ת. אבל האבטלה עולה, מספר דורשי עבודה עולים, מספר אנשים בחל"ת עולים. אנשים שונים מציגים תוכניות שונות ליציאה מהקורונה. כרגע זה לא נראה טוב, אנחנו נעבור את המיליון מובטלים, וכל עוד הישראלים לא יתחילו להתנהג כמו שצריך בקורונה, העסקים פה יסבלו ויהיו בבעיה. אנחנו מדברים על טווח מאוד מאוד ארוך, עד שהעסקים האחרונים, אלה שנותנים שירותים, יחזרו לעבודה. תודה רבה, ארז צדוק. מצטרף אלינו סמנכ"ל השמה ומעסיקים בשירות התעסוקה, משה יפרח, שלום. ערב טוב. יש פערים בין הנתונים שאתם בשירות התעסוקה מציגים לעומת מה שמציגים בלמ"ס ובביטוח הלאומי. מאיפה נובעים הפערים? אז קודם כל, שירות תעסוקה סופר את כל מי שנרשם בשירות תעסוקה, כולל אלו שבאים לקבל שירות ולא זכאים לקבל אבטלה. או כולל ביטוח לאומי. למשל, כאלה שהמליצו להם, קודם כל תגישו, אחר כך תראו, בינתיים אצלכם הם רשומים. כן, ולא רק. יש כאלה שבאמת מחפשים לקבל שירות היום בזמנים האלו. אני יכול להגיד שיש הרבה חיילים משוחררים שלא זכאים לקבל אבטלה, ויש אוכלוסייה מבוגרת מעל גיל 67 שלא זכאית לקבל אבטלה, ועדיין נרשמים בשירות תעסוקה. כן, הם מגיעים לקבל מאיתנו הצעות או לעבודה או להכשרה, וכמובן אנחנו מחויבים על פי חוק לקבל את כולם, לרשום את כולם, לתת שירות לכל האזרחים. יש מגזרים מסוימים שאתם שמים לב לכך שיש שם יותר מחפשי עבודה? אז או איזה שהם פילוחים אחרים, גברים, נשים?
קצת על המספרים, אנחנו במשבר הראשון, אנחנו באמת לא צפינו, כמו שכל העולם לא צפה את המשבר שהולך להיות, והגענו למספרים של למעלה ממיליון 150 אלף מובטלים שהיו, זה בערך רבע מכוח האדם שהיה במשק באותו זמן. בגל השני, שהוא התחיל לפני 10 ימים, אנחנו רואים שוב פעם חזרה של למעלה מ-180 אלף מפוטרים חדשים. אנחנו רואים את זה בעיקר בענפים של מחירות, הוראה, תרבות, פנאי, אותם עסקים שאנחנו יודעים שהם נסגרו. אני יכול להגיד שבגל הנוכחי אנחנו רואים יותר נשים שהן מפוטרות. יש לזה הסבר, כי אותם ענפים של הוראה וחינוך ומחירות זה יותר ענפים שמעסיקים כן. נשים. אני יכול להגיד שגם במגזר הערבי אנחנו רואים מספרים יחסית גדולים ביחס לאוכלוסייה, למעלה מרבע מהמובטלים מהמגזר הערבי. יש לנו מספרים לא מעט של אקדמאים שרשומים בשירות העסוקה. מה אתם יכולים לעשות כדי לסייע בעצם, ועד כמה אתה רואה שאיזושהי יציאה באופק? אז בגל הראשון באמת קיבלנו את זה בהפתעה, ואנחנו הבנו שבאמת מכל משבר אפשר להוציא הזדמנות, ולקחנו את זה לא רק כסיסמה, אלא כבאמת לעשות עם זה משהו, והתחלנו עם שיתופי פעולה מאוד גדולים עם משרדים רבים. אני אתן ממש דוגמאות קטנות. יצאנו לשיתוף פעולה עם משרד החינוך, והצלחנו לגייס להם 400 כן. אקדמאים הסבה להוראה, גייסנו עבורם 17,000 עוזרי חינוך לבתי הספר. יש לנו גם פעילות שהיום אנחנו יכולים לתת לאזרחים, ואני באמת קורא לאזרחים, גם אם אתם חושבים שאתם זכאים לקבל אבטלה עד יוני 21, אל תשבו בבית. לשבת בבית זה הדבר הכי גרוע, כי מחקרים מראים שככל שאתה יושב בבית, יותר קשה לך לחזור לעולם עבודה. ניתן... לא רק זה, זה גם מעודד דרך תחלואה, חלילה. אדם שהוא עובד, שהוא חיוני, הוא גם יהיה חולה פחות. תודה רבה. אכן, ברשותך רק על דברים שהם קיים היום, ואני קורא באמת לאזרחים להיכנס לאתר של שירות התעסוקה. יש לנו שיתוף פעולה בהמון נושאים, בהמון, עם הרבה מעסיקים גדולים. יש לנו למעלה מ-20,000 משרות. כן, תיכנסו לאתר של שירות התעסוקה. אתר שירות התעסוקה. משה יפרח, תודה רבה. ושלום לתפסר רונן מכתב, מפקד מחוז דן בכבאות והצלה. ערב טוב. קודם כל, איפה הקורונה מעמיסה עליכם? גם אתם מתמודדים עם הסיטואציה הזו. אז דיברתם כרגע על נושא של כמות המובטלים שיש היום במדינת ישראל, אז אחד המאמצים שמערך הכבאות מתמודד איתם היום, זה בעצם היכולת לסייע למרחב האזרחי והציבורי בכל מה שקשור לנושא של התאוששות המשק. אחד הדברים שאנחנו בעצם מתעסקים איתם, זה נושא של קיצור הבירוקרטיה, בדגש על עסקים שבאמת מנסים להרים את האף מעל המים. אנחנו באים לקראתם עם הפחתת תשלומי אגרה, עם דחיית תשלומי אגרה, אבני דרך חדשים של עסקים שאמורים להיפתח. עד כמה אתם נפגעתם מבחינת מצבת כוח האדם שלכם בקורונה? אני מניחה שיש גם כבאים שחלו ואנשים שנמצאים בבידוד, עד כמה זה מסובך? אז זה מסובך מאוד, זה גם אחד האתגרים הפיקודיים שיש לנו היום. אנחנו מכירים גוף חירומי, הוא גוף חירומי, הוא צריך באמת להיות תמיד דרוך ולתת את המענה, ולכן חולה מאומת או לוחם אש מאומת שמגיע למשמרת, יכול בעצם להכניס משמרת שלמה לבידוד. לכן אנחנו מקפידים ברחל ביתך הקטנה, קודם כל על כל הנחיות של משרד הבריאות, עובדים כמובן בקפסולות. אני חייב להגיד, הלוחמי אש והעובדים בכלל במערך הכבאות הם מאוד ממושמעים, הם מבינים את גודל האחריות שיש להם בתקופה הזאת כן. בפרט, ולכן אנחנו מצליחים לשמר במצב מאוד מאוד סביר את היכולת כן. באמת לעבוד במשמרות זכור. לסיכום, סוכות אוטוטו כאן, זה חג שהוא גם מועד לפורנות מבחינת כבאות? אז זהו, קודם כל כן, אנחנו בדרך כלל רגילים לחשוב על חג החנוכה שיש לו את האלמנט של אש, וחג לג בעומר שיש לו את האלמנט של האש, אבל חג סוכות אמנם הוא חג מזמין, אבל יש בו גם סכנות מאוד מאוד גדולות, ולכן יש חשיבות מאוד מאוד גדולה להקפיד על כללים בבניית הסוכה, להקפיד על סכך רטוב, סכך ירוק, על כל האלמנטים של החשמל, כמובן לא לעשות את זה בצורה פרוביזורית, להיות מאוד ערניים, הדלקת נרות בסוכה במקומות מאוד מאוד סטרילים ומבוקרים, כן. וכמובן שעוזבים את הסוכה, להקפיד על כל הכללים, לכבות את הנרות, לכבות את כל האמצעי חשמל, ככה בעצם למנוע חלילה אסון. תודה רבה. תודה, תפסר רונן מכתב, גם על העבודה שאתם עושים. בשורות טובות. תודה, בשורות טובות.
אתמול נקברה בחברון הרבנית מרים לוינגר, אשתו של הרב משה לוינגר, מובילי ההתיישבות היהודית המחודשת בחברון, מי שהייתה מגדלור של נחישות ועמידה איתנה בצדקת הדרך. השניים בעצם הובילו יחד עם חנן פורט, שלפני שבוע היה יום פטירתו, את ההתיישבות היהודית ביהודה ושומרון אחרי שחרור חבלי אבות. מצטרפת אלינו את יעז זר לוינגר, ביתה של הרבנית, שלום. שלום וברכה. ראשית, אני משתתפת בצערך. אמרתי עליה שהיא הייתה מגדלור. אני רוצה לשאול אותך, אתיה, מה לדעתך באישיות שלה הפך אותה לכזאת? היא קודם כל הייתה מאמינה מאוד מאוד גדולה, יהודיה מאמינה, ועם אחריות אישית מאוד גדולה, כלומר, עם אמונה שהיא צריכה לעשות את הדברים, לא שמישהו יעשה אותם. ועם תודעה היסטורית מאוד חזקה, כלומר שהיא חלק מהעם היהודי, והיא צריכה לעשות את הדברים כאילו, את השליחות של העם היהודי היא חלק מזה. כן, היא לא חשבה רק מה צריך לעשות, אלא איך היא עושה, ובאמת אחד הדברים המרכזיים שהיא עשתה זה הובלת האנשים והילדים להתיישבות בבית הדסה בחברון, מה שאחר כך התווה את הדרך עבור רבים. את רואה בה אישה פמיניסטית? אם היית מעיזה להגיד לה שהיא פמיניסטית, היא הייתה כועסת עלייך מאוד. היא אמרה שהיא בשום אופן לא פמיניסטית. היא לא הייתה בעניין של הפמיניזם בכלל בכלל, אבל היא פשוט, ברגע שהיא ראתה שהיא זו שצריכה להוביל, אז היא הייתה שם. לא ממקום פמיניסטי בכלל, אלא פשוט מתוך מה שאמרתי מקודם, מתוך התודעת שליחות הזאת, היא הבינה שעכשיו זה השליחות שלה, עכשיו זה שליחות של נשים, ולכן אנחנו עכשיו נתייצב. לא הייתה לה פה איזו תקרת זכוכית שאמרה לה, את לא תעשי את זה. כן, כן. כאילו שהוא קרא בפניה, אבל כאילו לא היה לה שום בעיה עם זה שהיא אישה. זה כן. לא היה, היא באה מכשול בפניה. אבל לא, היא לא עשתה את זה מתוך איזושהי תודעה פמיניסטית בכלל. אתיה, האם יש משהו שאת היית רוצה שאנחנו ניקח ממנה, או שאת תיקחי ממנה, מה זה יהיה? אני קצת מרגישה כשאני חוזרת על עצמי, אבל אני חושבת שהרבה מהתודעת שליחות, שאנחנו חלק מעם, אנחנו חלק מעם היהודי, חלק משרשרת הדורות, ועוד דבר שהוא מאוד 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 היה מוטיב מרכזי, זה שהארץ הזאת שייכת לארץ ישראל, שייכת לעם ישראל, היא שייכת לנו. וזה שהערבים כרגע טובים עליה בעלות, זה לא משהו שצריך לעניין אותנו, זה לא משהו שאנחנו צריכים להתחשב בו, כי זה הארץ שהקדוש ברוך הוא הבטיח לנו. אז אנחנו קודם כל צריכים מאוד להאמין בזה, להיות נחושים בזה, ואיך אומרים, להפשיל שרבולים, ולעשות מה שצריך לעשות כדי שזה באמת יקרה. כן, דיברנו על האימא שלך כאישיות ציבורית, אבל אימא היא אימא. את יודעת להגיד לי עכשיו למה את הכי תתגעגעי כבת? הרבה להתעניינות, בהווה זה הרבה לטלפונים שלה, כל פעם אחרי נסיעה, אחרי צום, אפרופו יום כיפור, זה פשוט מאוד בלטה שהיא לא התקשרה בסוף הצום לשאול איך היה. ההתעניינות בכל אחד מהילדים והנכדים, ואם יש קושי, אז לנסות לעזור. אני יכולה להגיד שמשהו שהיא הקפידה עליו בתור אימא, למרות שהייתה אישיות ציבורית שמאוד, העשייה הציבורית מאוד, כאילו, שעבר אותה, אבל היא מאוד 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 הקפידה על המסגרת המשפחתית, כלומר, על להיות בבית בעצמה פיזית, להיות נוכחת פיזית, ולהכין אוכל חם כל יום. זה היה ככה דברים שמאוד מאוד הנחו אותה, בתוך כל הרבק הציבורי הזה. כן. אתיה, ההורים שלך אינם בין החיים, אבל הרוח והאור שלהם לגמרי כאן מפוזרים בין הרבה ממשיכי דרך, גם אתם בני המשפחה, אבל בהחלט לא רק. אני מודה לך מאוד על השיחה הזאת, ומן השמיים תנוחמו. תודה רבה. תודה. אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים.
בגל הראשון של הקורונה נדמה היה שיש התקרבות גדולה בין המגזר החרדי לשאר חלקי החברה הישראלית וצה"ל. עכשיו נדמה שהפערים דווקא הולכים וגדלים ודורשים עבודה חשובה של גישור. על הרקע הזה משמח לשמוע על ישיבת הסדר חרדית קרבית ראשונה, ואיתנו הרב יונתן רייס, מנכ"ל ומייסד וראש הישיבות חדוותה. שלום לך. שלום וברכה. איך נולד הרעיון? אני האמת היא גדלתי בקהילה החרדית, אני גויסתי לצבא לפני 5 שנים, הייתי אמון על תחום חרדים בחיל התקשוב, והבנתי שאם אנחנו רוצים באמת... היית עריק לפני שהיית... הייתי משתמט לפני זה, ובגיל 26 גויסתי לצבא, החלטתי שאני כן רוצה לעסוק בשילוב חרדים בחברה הישראלית, בתעסוקה, למי שמחליט שהוא... מיצא את עצמו בישיבה והחליט לחפש אפיקים אחרים. כמובן, רובם מתייעצים עם הרבנים שלהם. כן, ואיך התגובות באופן כללי או בעולם שממנו אתה מגיע? באופן כללי בחברה החרדית, אם מגיעים בקטע מאתגר ומנסים להוציא אותם בכוח, אז ברור שיהיה התנגדות. מצד השני, אנחנו לא מחפשים להוציא אף אחד. הפוך, ההפך הוא נכון, אנחנו גם לתלמידים שלנו מחדדים שערך של לימוד התורה הוא ערך הכי חשוב והכי משמעותי. אבל יש הבנה על נערים שלא מצליחים, לא מתאים להם, הם לא מסוגלים ללמוד יום שלם ומחפשים לשלב תורה ומקצוע. וישיבה שמשלבת גם לימוד תורה, גם לימוד מקצועי וגם שירות משמעותי, זה בהחלט פתרון ראוי. כמה מחזורים כבר עברו בישיבה? אנחנו עכשיו המחזור הרביעי. ואיך החיילים, אותם בני ישיבות שהפכו לחיילים יוצאים מהצבא, אתה מרגיש שיש התרופפות? אז הקונספט הוא, בגלל שהם מגיעים עם שנת הכנה, ובמהלך השנתיים שהם בצבא, כשהם עושים את השירות, יש להם את הליווי, גם ביחד, יש להם גם את הליווי המשמעותי של הצוות, של רבני הישיבה, ולאחר מכן, בעוד שנתיים האחרונות, הם חוזרים לישיבה. כך שהישיבה היא חלק אינטגרלי מהשירות הצבאי, אף אחד לא נושר, אלא הפך, הם אפילו עולים. אז אתה ישיבה אחת, נכון? אנחנו היום רשת של... אנחנו רשת של 3 ישיבות. 3 ישיבות. יש לנו ישיבת הסדר טכנולוגית, יש לנו גם ישיבה טכנולוגית שעל דיחוי ולא מתגייסים. יש לנו את הפרויקט הקרבי, שזה בשיתוף פעולה עם מנכ״ל נצח יהודה, יוסי לוי, שיתוף פעולה מאוד משמעותי עם העמותה. ועד כמה אתה חושב שזה יכול לתפוס, כמו שיש הרבה מאוד ישיבות הסדר בציונות הדתית? תראו, החברה החרדית גדלה ומצריכה פתרונות. אם המדינה תשכיל להגיע בשיח מכבד וראוי, ולא בשיח של כפייה, וגם הצבא, ידע, בצבא יש אנשים נהדרים, שמנסים להתאים את עצמם ומנסים לתת מענה, אבל זה לא רק בקטע של הצבא, גם ברמת הממשלה. אם היא תעשה את כל מה שצריך, ויבינו שבכפייה לא ירוויחו שום דבר, כן. אלא ההפך הוא הנכון, אני מעריך שזה יגדל ויתפתח, זה גודל ומתפתח. מקסים, עשינו רק טעימה, עשית חשק לשמוע עוד, אבל נסתפק בזה כרגע. הרב יונתן רייס, תודה רבה שהיית איתנו. תודה לכם. תחזית מזג האוויר לסיום, מחר ירידה קלה בטמפרטורות, ירידה שתמשיך גם בסוף השבוע, בחול המועד, שוב עלייה קלה בטמפרטורות, אז יהיה קצת יותר חם. עד כאן לערב, שיהיה לכם ערב מצוין, להתראות.